שלום לכולם, שיעור גאולה ומשיח מיוחד לי"א בניסן, הכנה לחג הפסח. בפרק ב' של תהילים, שהוא פרק שמדבר על פי חז"ל על המלחמה דלעתיד לבוא, למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק. אומר המשורר דוד מלכה משיחה, שמה שהגויים מתרגשים והלאומים ומות העולם, חושבים והוגים, הכל זה הבל וריק. התייצבו מלכי ארץ ורוזנים, נוסדו יחד על השם ועל משיחו. בפרק הזה מוזכר השייכות בין עניין יום ההולדת למלך המשיח. בפסוק ז', אספרה אל חוק השם, אמר אליי, בני אתה, אני היום ילידתיך, אני ילדתי אותך היום. כמו שאומרים בגמרא, מתי משיח יבוא במסכת סנהדרין? היום, אם בקולו תשמעו, היום, מיד, נאו, עכשיו, זה העניין של משיח, כאן ועכשיו, לא יקוון המקום, אפילו לא כהרף, עין, תכף ומיד, ממש, עם כל הפירושים והראשי תיבות של ממש, כמו שאנחנו נמצאים בפרשה של פרשת צו, צו זה מיד, זירוז ולדורות. זה עניין של למעלה מהזמן, בתוך הזמן. השייכות של מלך המשיח זה עניין של התחדשות, כי לעתיד לבוא יהיה השמיים החדשים והארץ החדשה. תהיה תורה חדשה מאיתי תצא, ויהיה גילוי אלוקות חדש בעולם שלא היה לפני זה. מובן שגם העבודה שלנו עכשיו, שהיא ההכנה לגילוי משיח השלם, צריכה להיות עבודה חדשה. בפרק כף א' בתהילים, שגם מוסב על מלך המשיח, אומר המשורר, למנצח מזמור לדוד, דוד מלכה משיחה, השם בעוזך ישמח מלך ובישועתך מה יגל מאוד, יתגלה, יגל גם מלשון יתגלה מה, המם היי, העניין של הביטול כמו שאמר משה רבינו ונחנו מה, יגל מאוד, מאוד זה הולך על מלך המשיח, מם זה משיח, א' זה אדם וד' זה דוד, שיש שייכות גדולה בין אדם הראשון לדוד המלך למלך המשיח. ושם בפסוק הזה, בקשר לשייכות בין אדם הראשון לדוד המלך, למלך המשיח, אומר בפסוק ד' כי תקדמנו ברכות טוב, תשית לראשו, עטרת פז, עטרת זה עניין של כתר, ומיד בפסוק של אחרי זה מדבר על עניין החיים, חיים שאל ממך, ממי הוא שאל? מעצמותו של הקדוש ברוך הוא, מהקדוש ברוך הוא בעצמו, מלך המשיח שואל חיים מהקדוש ברוך הוא בעצמו, ואומר הכתוב, נתת לו, מה נתת לו? מסיים הפסוק, אורך ימים, עולם ועד. החיות של מלך המשיח היא חיות אחרת מהחיות של כל האדם. בגלל שמלך המשיח הוא בנעלה שלו בערך מכל אנשי הדור. כמו שאומר הרבי במאמר יום הולדת, תפילה למשה מתפשין חפתת, מאמר מוגה, הוא אומר שמה שכתוב בזוהר, שיש תפילה לעשיר ותפילה לעני. תפילה לעשיר זה תפילה למשה. תפילה לעני זה תפילה לדוד. ומה שחזל אומרים שמשה הוא עשיר, בגלל שמשה הוא דעת עליון, ואין עשיר אלא בדעת. והכוונה בעשירות הוא לא רק שאין לו מחסור, שיש לו הרבה דברים ולא סתם אלא בהרחבה גדולה, ועוד הרבה יותר ממה שהוא צריך, אלא שחזל מדברים על השיר, מדברים על השיר בעצם, בעצם המהות שלו הוא השיר. השיר ואני בכלל זה משפיע ומקבל. אבל כשהוא עשיר בעצם הוא למעלה מהמושג של מילוי החיסרון. ואם כן, אז צריך להבין על מה מתפלל משה. אם הוא עשיר בעצם ואין שם עניין של מילוי החיסרון, והרי מצוות עשה מהתורה לפי הרמב״ם בעניין התפילה זה להתפלל על מילוי החיסרון שלו. אבל התפילה של משה שהיא תפילה לעשיר זה תפילה אחרת. גם כשאין שייך כלל וכלל מושג של חיסרון, אז על מה הוא מתפלל?
ומתפלל כביכול על החיסרון של עם ישראל, וזה מאוד מאוד נוגע לו. אבל גם זה אי אפשר לומר, כי גם אם זה חסר לך למישהו שהוא מאוד מאוד אוהב בעניין הזה עם ישראל, אז אי אפשר לומר שהוא עשיר בעצם. אלא תפילה לעשיר זה ממש למעלה ממילוי החיסרון, אלא זה גילוי האמת. בגלל שמשה רבינו הוא דעת עליון, ובגלל שהוא יודע שעם ישראל גם כן שייכים לדעת עליון, הוא רוצה לגלות בהם את העניין של דעת עליון. הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולם, והוא סובב את כל העולם, וכל העולם כולו רווי באלוקות, ואת זה משה רבינו רוצה לגלות בעולם, וזה העניין של הגאולה האמיתית והשלמה. שיתגלה דעת השם בעולם, כמו שאומר הנביא, ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, וזה העניין של הגאולה, וזה מבטא תפילה למשה, תפילה לעשיר, ובגלל שמשה הוא בחינת דעת עליון, ומלאה הארץ דעה את השם, זה העניין של משה רבנו, להשכין את הדעת עליון פה בארץ, מצד דעת עליון, שזה אמיתית עניין העשירות, ששם לא שייך בכלל מושג של חיסרון. מובן שאצל משה רבינו אין שום חיסרון, יש אך ורק עשירות בעצם רווי באלוקות. אבל החידוש הגדול הוא שגם כנסת ישראל, עם ישראל שעליהם מתפלל משה, החיסרון שלהם הוא לא חיסרון אמיתי. בגלל שדעת עליון הוא מקבל מפנימיות עתיק ומעתיק, שזה פנימיות הכתר, אז נרגש בו באופן ודאי, כמו בעניין של ראייה שרואים משהו, וזה מתעמת אצלנו בתכלית ההתעמתות, שאמיתית הימצאו יתברך, הוא אמיתית המציאות של כל הנמצאים, וכל הנמצאים מצד זה שהקדוש ברוך הוא מחיה אותם בכל רגע ורגע, אז הם לא חסרים שום דבר. וזה התפילה שמשה רבינו מתפלל, תפילה למשה איש האלוקים, כי התפילה של משה רבינו שהוא עשיר בעצם, שמייצג את הדעת עליון, הוא שהאמת הזאת שהקדוש ברוך הוא מחיה את כל העולם מאין ליש, בכל רגע העולם נולד מחדש, אז התפילה שלו שזה יהיה בגילוי ולא רק בהיעלם. מה שאצל משה רבינו זה נרגש בפשטות, שאין חיסרון בעולם בכלל. התפילה שלו שזה יהיה בגילוי, שגם אנשים פחותים בערכם יוכלו לראות את זה ולהרגיש את זה ולהתענג מזה. וזו התפילה של משה רבינו, תפילת עשיר, שאין מושג של מילוי החיסרון, שהאמת הזאת תהיה גלויה בעולם. וזה תפילה למשה, תפילת עשיר, כמו שכתוב בזוהר לרבי שמעון בר יוחאי. זה לא רק שאז בזמן התפילה, אז הוא מתפלל את זה, שזה יהיה בגילוי, כי יש איזשהו חיסרון, התפילה שלו היא בגלל שהוא עשיר, אז התפילה שלו היא אחד מהביטויים לעצם היותו עשיר בעצם. התפילה של משה, שכנסת ישראל, ועל דרך זה כל העולם כולו ידע כל פעול כעלתה פעלתו, זה מסעת ליבו של כל יהודי, שבעצם מבטא את בחינת משה רבינו שנמצא בתוכו. זה החיסרון כביכול של העולם, והחידוש הוא שזה חיסרון חיצוני, כי בגלל שהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם בכל רגע ורגע, הוא מוליד את העולם מאין ליש בכל רגע ורגע, מצד זה העולם לא חסר, והתפילה של משה שנמצא בכל אחד ואחת מאיתנו, זה שהעולם עצמו ירגיש את זה ויראה את זה ויחוש את זה ויתענג מזה, שזה יהיה הראינו בראייה חושית ממש, בלי שום צל של ספק ובלי כל כוונה וצורך של התבוננות, היינו
שנראה שהעולם לא חסר, כי הקדוש ברוך הוא בעל הבית על העולם. וזה עניין העשירות בעצם שלמעלה לגמרי ממושג של מילוי החיסרון. שלא יהיה מקום אחד בעולם שלא מאיר בו גילוי אלוקות. וזה עניין הגאולה האמיתית והשלמה, זה אך ורק על ידי גילוי דעת עליון ומלא הארץ, דעה את השם כמים לים מכסים, כדי שיתמלא החיסרון החיצוני לגמרי. זה דווקא על ידי הגילוי של דעת עליון, ועל פי הספרים הקדושים משה רבינו הוא מייצג את הדעת עליון. במאמר יום ההולדת נוסף של הרבי על אותו פיקח שבחר בקדוש ברוך הוא לא מצד השכל אלא מצד עצם הנשמה שלו, שזה שעם ישראל מכירים שיותר מהתועלת והמציאות שלהם הם בוחרים באלוקות, זה בגלל שאי אפשר אחרת. זה ביטוי של עצם המציאות שלנו בתור עם ישראל, זה מצד הנשמה, כמו שכתוב בתניה בתחילת פרק י"ד, שהנשמה של היהודי היא רוצה להידבק בשורשה ומקורה, והלשון בתניה הוא בהשם חיי החיים, על דרך חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים עולם ועד, והשם הוא חיי החיים ברוך הוא. אגם שהנשמה שהיא תדבק בחיי החיים, היא תהיה עין ואפס. המציאות שלו לא תהיה מציאות ישותית, אישית, בעלת אישיות נפרדת, אלא היא תהיה בבחינת ביטול במציאות לגמרי. וזה טבע שלמעלה מהשכל, זה טבע טבעי של עצם הנשמה, שזה שייך לעניין של יום ההולדת, אני היום ילידתיך. בגלל שתינוק נולד עדיין אין לו שם, השם ניתן לו רק בזמן הברית, הברית מילה, אבל כשתינוק נולד הוא למעלה מעניין השמות, זה עניין עצמותי, זה למעלה גם מבחינת דרגות הנפש מעניין היחידה שבנפש. כמו שהרבי אומר בשיחות האחרונות, שגם היחידה שבנפש זה שם של הנשמה, שחמישה שמות נקראו לה, כמו שאמרו חז"ל במדרש רבה על ספר בראשית, נפש רוח נשמה חיה יחידה, אבל גם היחידה זה שם שניתן לנשמה. מה יש יותר גבוה מהיחידה? זה עצם הנפש, שהיא מדובקת בחיי החיים, וזה הטבע הטבעי שלמעלה מגדר של שכל, למעלה מגדר של מילוי החיסרון, למעלה מגדר של חיסרון. זה השירות בעצם, זה אמיתית הביטוי של דעת עליון שמקבל מפנימיות הכתר, שפנימיות הכתר זה עתיק, ופנימיות עתיק זה אמיתית העניין של משיח, חיים שאל מיוחד, נתת לו אורך ימים עולם ועד, בני אתה, אני היום ילידתיך, מחיי החיים. זה חיים אחרים לגמרי, במהות אחרת לגמרי, לכן לעתיד לבוא היו חיים נצחיים, שיקבלו מבחינת פנימיות עתיק, שלמעלה ממושג של הפך החיים. דלת שמאלה בהי עתיקה, אומר הזוהר, אין מושג של שמאל בעתיק, ושמאל מביא את העניין של הפך החיים, זה עניין של גבורה, זה עניין של צמצום, זה עניין של כמות מוגבלת, אבל בעתיק אין הגבלה, ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברחו בך כל משפחות האדמה, ונברחו בלשון נפעל, שאפילו משפחות האדמה התחתונים, יהיה בהם המשכת הברכה, מצד שמלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים, גילוי אמיתית העניין של דעת עליון. וזה שישראל מכירים שיותר מהמציאות שלהם, הישות שלהם, הם בוחרים בקדוש ברוך הוא באלוקות, זה מצד עצם הנשמה, חלק הוויה, שהבחירה שלה באלוקות היא בחירה עצמית, שלמעלה מהשכל, למעלה ממושג של שכל, למעלה מחשבונות, זה שייך לעצם הנפש, עוד לפני שנקראת הנפש בשם, לא חיה ולא יחידה.
אלא זה עצם הנפש ממש, למעלה מעניין של שם, זה אמיתית העניין של יום הולדת, זה עצם הנשמה בגילוי שהיא בוחרת בקדוש ברוך הוא מצד טבע הטוב להטיב, מצד הטבע שלה, וזה אחר כך פועל גם על השכל, שגם השכל מכיר, שאלוקות זה האמת, שהאמת היא חי וקיים ובקיום נצחי, כמו שאומרים במשל שהמלכה לא מתחלף, כל הדוכסים וכל השרים הם מתחלפים, אבל המלך לא מתחלף. זה הסבר שכלי שאחר כך עצם הנשמה מלביש את הביטוי שלה גם באותיות של מחשבה ואותיות של דיבור, שמכיוון שהמלך הוא חי וקיים והוא לא מתחלף והוא אינסופי, אז בוודאי בוחרים בו, אבל הבחירה והמינוי עוד היה הרבה לפני זה. על דרך זה בנשמה הכללית, נשיא הדור, שהוא כלל בעצם, למעלה מכלל של פרטים. והוא צדיק הדור ונשיא הדור ומשיח שבדור, והוא נותן את הברכות שלו, ובגלל מעלה שלו היא בעין ארוך, הקדוש ברוך הוא מקיים את הברכות במלואן, גם בגשמיות וגם ברוחניות. הוא הממוצע שבין אור אין סוף, הבלי גבול העולמות, עד למטה מטה עד אין תכלית. והוא שליח של הקדוש ברוך הוא אך ורק להטיב, ולא להרחס ושלום, שלא יכול להיות קלקול משליחות כזאת, אלא אך ורק בטוב הנראה והנגלה, שזה למעלה גם ממדרגה, האצילות, למעלה ממושג של אצילות, הוא ביטוי של עצם הנפש, עד כדי כך שלא ניתן לומר מציאות בפני עצמו. מציאותו, כל מציאותו, זה עניין של גילוי הדעת העליון, להמשיך אלוקות בעולם. וכמו שאומרים חז"ל במסכת כתובות נון א', כל העומד לגזוז כגזוז דמי, וזה כאילו כמו שנעשה כבר, בגלל שמדברים על עניין עצמותי, היה ויהיה, פחות משחק תפקיד, האמת בוערת והאמת קיימת, מחוסר זמן, לא חשיב מחוסר מעשה, כמו שאומרים חז"ל ביומה סמך בית עמוד בית. מצד הרבי, המניעות הם לא נמצאים במציאות, הרצון של הרבי התקיים, ומה שיש בינתיים, עיכובים זה אך ורק כדי לזכות אותנו, השלוחים שלו, לפעול את העניין מתוך חסד ורחמים ומתוך שמחה. לכן אומרים שתמיד הוא בעל חוב, אבל הוא מעולם לא פושט את הרגל, כי כל הזמן ישנה לידה מחדש, בני אתה אני היום מלידתיך, וזה לא סתם שעניין הגאולה נמשל אצל הנביא, גם ילדה ציון את בניה לעניין הלידה, בגלל שכל עניין הגאולה סובב סביב העניין של הלידה, יום הולדת, ודווקא בדור השביעי התגלה העניין של יום הולדת, התפרסם העניין של יום הולדת, חי באלול, בעל שם טוב, אדמו"ר הזקן, וכל שאר רבותינו נשיאינו, נעשה עניין שלם מעניין היום הולדת, ועד ליום ההולדת של נשיא הדור, שגם הספר הראשון שהדפיס היום יום, היה ביום ההולדת, יוד א' בניסן, שגם שם התגלה עניין של יום הולדת, וההוראה לזמן היום הולדת, ל-24 שעות של היום הולדת, וימים שההכנה שלפני והמשכה שאחרי, וזה היה על ידי הסכמה של הרבי הקודם, הרבי הרייט, שראה את הספר ונתן את הסכמתו, וזה התגלה לכל אחד ואחת מעם ישראל, שזה ספר שנכתב לכל אחד ואחת מעם ישראל, ספר היום יום, ומבלי הבית על גודל מעלתו של נשיא הדור, יורד עד למטה מטה עד אין תכלית, ומתעסק עם כל אחד ואחת במקומו שהוא נמצא, וזה עניין שהוא לא בערך כלל, למעלה ממדידה והגבלה. ואם רק נזכה ללכת בדרך הסלולה, גם החלש יאמר גיבור אני, כמו שכתוב ביואל ד', כי גיבור הוא התגברות האור של הזכות של אבותינו הקדושים, רבותינו נשיאינו, ללכת לבטח דרכנו. וגם האני לא צריך לדאוג בכלל,
הוא יודע ש, ש, שדואגים לו, כמו שאומרים חזל, העז, אולי זה גם לישון עז פנים, עזות דקדושה, עניין המסירות נפש שלמעלה ממדידה והגבלה, הפתגם החסידי שגם העז לא צריכה לדאוג, כי היא יודעת שיש לה בעל הבית, שאצל הבעל הבית אין שום קשיים, והוא בטוח בפרנסתו, ועד רבה אסור לאדם שיתאום כלום עד שייתן מאכל קודם לבהמתו, כמו שהם פוסקים חזל בגמרא, בברכות דף מם. לכן בעל הבית, נשיא הדור, שהוא שליח של, של מלך מלכי המלכים, נותן לפי הכוחות שלו, שהם בבחינת בלי גבול, בנוגע למילוי השליחות שלו, והן בנוגע לעניינים הפרטיים של השלוחים שלו, שבעל הבית מחויב לתת לבהמתו קודם כל את כל צרוכיה, ועל אחת כמה וכמה אלו שזוכים להתמסר לעניינים של הרבי, היינו שהעניין יהיה נוגע להם, שבמחשבה, בדיבור, במעשה, ותך שלא על מנת לקבל פרס, אלא למעלה מחשבונות, אבל שזה יהיה מתוך חיות ומתוך שמחה, ומתוך תענוג גדול, אם נזכר רק ללכת בדרך הסלולה, בוודאי שנראה את האמת מתגלית בעולם כולו. אחד ההחלטות שבאמת צריכים לקבל, זה אך ורק להוציא מהפה שלנו דיבורים חיוביים, דיבורי זכות על עם ישראל, כמו שחזל פוסקים במסכת ברכות, דף י"ט, שאסור לפתוח פה לשטן, כדי לא לעורר את הדין על עם ישראל. זה מופיע גם במסכת כתובות, דף ח' עמוד ב', כמו שאמורים את זה בשם רבי שמעון בן לקיש, וגם זה מופיע בברייתא, משמו של רבי יוסי, לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן, פסק דין מפורש מחזל במסכת כתובות, מסכת ברכות, אסור לומר דברים שכביכול יעוררו למעלה את המקטרגים חס ושלום בפני בית דין של מעלה, אסור לעורר על עצמו ואסור לעורר על מישהו אחר את הדין, אלא אך ורק להוציא מהפה דיבורי טוב וחסד ורחמים כלפי כולם, ומופיע גם רמז לזה במסכת מועד קטן, דף י"ח עמוד א', ברית קרוטה לשפתיים, יש כוח עצום לדיבור שאנחנו מוציאים מהפה שלנו, ובפרט בדור השביעי שכל כולו כנגד ספירת המלכות, כמו שכתוב בפתח אליהו, שמלכות שייכת לשפתיים, מלכות פה, ברית קרוטה לשפתיים, הדיבור שאנחנו מוציאים מהפה עשוי להתקיים ונותן כוח ואחיזה בעולם הזה, מה שהשפתיים אומרות מתקיים כאילו הייתה ברית קרוטה להם, כאילו זה מחייב כביכול את העולם להתנהג לפי איך שיהודי מדבר, עד כמה שייך וחשוב, וזה ממש בבחינת חובה לדבר עכשיו דיבורים חיוביים, דיבורי זכות, דיבורים של טוב וחסד, כי ברית קרוטה לשפתיים, אומרים חזל במועד קטן, חי, דף חי, לדבר דיבורים חיים, דיבורים של חיות, דיבורים שמביאים אך טוב וחסד לעולם, בטוב הנראה והנגלה. אחד המקורות שמביאים לזה חזל, שברית קרוטה לשפתיים, אומרים בשם רבי יוחנן, מניין שברית קרוטה לשפתיים, ראינו בעקדה יצחק, זה מופיע בבראשית כ"ב, ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה, ונשובה עליכם. כשאמר אברהם את זה, הוא לא ידע באמת שהם ישובו, הוא ויצחק, הרי היה בדעתו באמת לעקוד את בנו, על המזבח, ואומרים חז"ל, והסתייעה מילתא, דהדור תרוויו, ובכל זאת, בגלל שאברהם אבינו הוציא מהשפתיים שלו,
ונשתחווה ונשובה עליכם, הסתייע מילתא דהדור תרוויו. נסתייע הדבר מהשמיים, ברית קרותה לשפתיים, נחקק בעולם שהם חייבים לחזור שניהם, גם אברהם וגם יצחק. נכון, לא חזרו ביחד, קודם חזר אברהם, ויצחק בינתיים היה 3 שנים בגן עדן, ורק אחרי זה חזר, אבל בגלל שאברהם הוציא משפתיו, נשתחווה ונשובה עליכם, הסתיה מילתא דהדור תרוויו, ששניהם חזרו, שהרי מכאן חד הראיות, שברית קרותה לשפתיים, דיבור, אפילו שלא מתכוונים לדיבור, שזה אפילו שזה אחד בפה ואחד בלב, יש כוח גדול לדיבור לפעול בעולם, יש לו סגולה מיוחדת, כאילו הקדוש ברוך הוא קראת ברית, שמחייבת את העולם להתנהג לפי איך שהשפתיים מדברות, מלכות פה, וזה שייך למלך המשיח, שמשיח, אחד הפירושים זה גם משיח, מלשון שיח ודיבור, עד כמה צריך לשמור על הדיבור חיובי, ועד רבה לדבר הרבה דיבורים של פנימיות התורה, להשלים את מלאכתו של מלך המשיח, לפרסם אלוקות בעולם, וזה גם נפסק להלכה, כמו שכתוב, אדמור הזקן פוסק בהלכות שמירת גוף ונפש, בסעיף י"ב, אסור להוציא מפיו דבר פורענות על אדם מישראל, לא משנה מי, יהיה מי שיהיה, ההלכה אומרת שאסור להוציא מפיו דבר פורענות על איזשהו אדם מישראל, ואפילו לומר, אילו היה פלויני קיים, היה בא וכולי. למה? אותו אתם במועד קטן, כי ברית קרותה לשפתיים. ויותר מזה, פוסק האדמור הזה כן להלכה, בשולחן ערוך, שאסור לאב והם לעשות מורה לתינוק, בדבר תמה, הוא מביא דוגמה, שלומר חתול או כלב, שיקחו חס ושלום, יש מזיקים שזה השמות שלהם, כשמות החיות הטמאות, לא להזיק לתינוק, לא להפחיד את התינוק, למה? כי ברית קרותה לשפתיים, אם זה בדבר של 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 הפך הטוב על אחת כמה וכמה מרובה מידה טובה ממידת פורענות, שברית קרותה לשפתיים שמדברים דברים טובים, ברית קרותה לשפתיים שכביכול יש ברית, הקדוש ברוך הוא כופה את העולם, עושה שמיים וארץ, עושה גם מלשון מעשין על הגט, מעשין על הצדקה, מלשון כפייה, הקדוש ברוך הוא כופה את השמיים ואת הארץ, את העליונים ואת התחתונים, ואת כל סדר השתלשלות, לקיים מאמר פיו של יהודי פשוט שמדבר דברים טובים, שזה יפעל כן בעולם כולו, כי ברית קרותה לשפתיים. והאדמור הזה כן ממש אומר, צריך להיזהר מאוד מהרגל הלשון, להרגיל את הלשון, לדבר אך ורק דברים טובים, ולא להשתמש במילים של הפך הטוב, וזה עניין של הלידה, כי מה שנמצא אצלנו במחשבה, אנחנו מולידים ומגלים אותו בפה, לכן מלכות, שכל העניין של המלכות זה עניין של לידה, זה עניין של גילוי, הגאולה זה עניין של לידה, זה עניין של גילוי האמת שקיימת, שידע כל פועל כי עלתה פעלתו, שיתגלה ומלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים, שמשה רבינו גואל ראשון, הוא גואל אחרון, שהוא בבחינת דעת עליון, שמקבלת מעתיק, שזה עניינו של משיח פנימיות הכתר, כתר מלכות, יתגלה הדעת העליון בעולם, וממילא יתגלה שאין חיסרון בעולם, כי ישנו בעל הבית אחד לעולם, הקדוש ברוך הוא, שהוא מלך מלכי המלכים, ויתגלה איך שבני אתה, אני היום ילידתיך, אמרה בגילה בדור שלנו, מבצע יום הולדת, שמה יום הולדת עניין עיקרי בנשיאות של דור השביעי,
חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים עולם ועד. זה מצוות עשה מהתורה למנות מלך מישראל. אבל מה השורש והפנימיות של אותה מצוות עשה למנות מלך מעם ישראל? נכון, כתוב בדברים בפרשת שופטים פרק י' ז', שום תשים עליך מלך. וזה אחד משלושת המצוות שהצטוו בני ישראל שנכנסו לארץ ישראל במסרת סנהדרין. למה? שורש העניין המכוון במינוי המלך, שעל ידי המלך כל העולם כולו אחרי עם ישראל יהיו בטלים להשם, על ידי זה שהם מתבטלים למלך שהוא בטל למלך מלכי המלכים. מלך אמיתי שהוא בעצמו בטל לאלוקות, שזה מלכות שמיים, וזה העיקר במינוי מלך, מרכבה למידת המלכות של עולם האצילות. וכמובן שיש גם את העניין שהמלך המשיח ינהיג את כל העם ואת כל העולם על פי האמת, כראוי. כמו שאומרים חז"ל, כי אלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלעו, והמלך במשפט יעמיד ארץ. והשגחה של מלך המשיח זה על כל הפרטים ופרטי הפרטים של מעשה אנוש, מכל אחד ואחת מהעולם, מבאי עולם, וקודם כל מעמו, מעם ישראל, ולא נעלם ממנו דבר. כמו שמלכות דאצילות משגיחה על קיום העולמות, בריאה, יצירה, עשייה, להשפיע לכולם, כל אחד לפי המזג שלו והתכונה שלו, מה שהוא יכול להשיג בהשגחה פרטית, וזה תלוי בכל החשבונות שמיים של המחשבה, הדיבור ומעשה. וזה השפלה שלא בערך ממידת המלכות, וזה העניין של הגאולה האמיתית והשלמה, ההשגחה של מלכות דאצילות על בריאה, יצירה, עשייה. והמלך פוסק הרמב״ם בהלכות מלכים, מה השורש של המצוות עשה למנות מלך? כי המלך הוא לב כל העם. הכוח שיש בישראל להכתיר את המלך למשיח, למלך המשיח, זה בגלל שיש קשר עצמותי בין עם ישראל למלך המשיח. שלמעלה מטעם ודעת, קשר של עצם הנשמה, של עצם הנפש, עוד לפני שהיא נקראה בשם, שזה העניין של הלידה, כי בלידה עדיין לא קוראים שם, זה בא רק אחר כך, וזה עצם הנשמה. ולכן המצווה להכתיר את מלך המשיח זה בגלל שיש קשר עצמותי, אנחנו מיוחדים ממלך המשיח בעצם, שעוד לפני שהוא נקרא מלך, כמו שאומרים, אני לדודי, כל האני זה לדודי, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. כל האני זה בשביל לשמש את קוני, שזה למעלה מבחינת מלך, בגלל שעצם מציאותו מעצמותו, מכיוון שהשורש של עם ישראל הוא בעצמות. מה הביטוי לזה ששורש עם ישראל בעצמות? זה על ידי מינוי מלך, שאנחנו מאוחדים איתו בייחוד עצמי מצד שורש הנשמה. כמו שאנחנו מברכים שנהיה לראש, וזה מהעניינים שמסייעים בעבודה, בכלל, בעבודת ההתקשרות עם כל ימות השנה. זה העניין של הלידה מחדש, זה התקשרות עם ראשי אלפי ישראל, שהנשמה שלהם היא בחינת ראש ומוח לגבי כל שאר העניינים, פרטי הפרטים, וזה הצינור שבו יומשך הברכה לכל שאר הפרטים ופרטי הפרטים. כתוב בזוהר הקדוש שלגבי דוד המלך, הוא לא היה צריך להיוולד, הוא היה אמור להיות לו עלינו נפל. אז יש גרסה, נכון, שהאדם הראשון נתן לו 70 שנה, במקום שהאדם הראשון יחיה 1,000 שנים הוא חי 930 שנה, 70 שנה הוא העניק לדוד המלך. יש עוד גרסה, שדוד המלך קיבל חיים מאברהם, מיעקב, מיוסף. אברהם, אומר הזוהר הקדוש, נתן לדוד המלך 5 שנים. יצחק לא נתן חיים
לדוד המלך. מסביר הצמח צדק בגלל שיצחק הוא דין, בלאו הכי דינה דמלכות הדינה. יעקב נתן כוח שנים לדוד המלך. וזה קשור לפסוק, יגדלנה כוח עדני, וזה שייך לכוח בסיוון וכוח בניסן, הכוח להמשיך את המלכות בבריאה יצירה עשייה. יוסף הצדיק נתן לדוד המלך למד זין שנים, 37 שנים. אז מסביר הצמח צדק, ש30 זה כנגד חוכמה בין הדעת, שכל אחד כלול מ10. והשבע תחתונות, חסד גבורה תפארת נצר עוד יסוד מלכות, זה השבע. וזה 37 שנים שנתן יוסף הצדיק לדוד המלך. אז יוסף נתן 37, יעקב נתן 28, ואברהם נתן 5, ביחד זה יוצא 70. אבל זה לגבי דוד המלך. לגבי משיח צדקנו, החשבון הוא אחר. כמו שקראנו בפרק כף א' בתהילים, על מלך המשיח, החיים שלו הם משהו אחר. חיים שאל ממך, מעצמותו של הקדוש ברוך הוא, ונתת לו, ולכן זה אורך ימים עולם ועד. כי במשיח כתוב שהוא שאל חיים לא מעמידות, חסד גבורה תפארת, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, מידת היסוד, אלא מעצמותו של הקדוש ברוך הוא, שייך לפנימיות עתיק, של עצמה לבהי עתיקה, ששם אין עניין של שמאל, אין עניין של הלם ואסתר, אין עניין של חיסרון, וממילא אין גם מושג של מילוי החיסרון. יש אך ורק שפע ותענוג, שבבחינת אשר, באושרי כי ישרוני בנות, במשיח כתוב חיים שאל ממך מעצמות, נתת לו, זה עניין של מתנה, וכל הנותן בעין יפה הוא נותן, אתה האין סוף בעצמו, מצד זה ששורשו במלכות, דאק, דאדם קדמון, נקרא וגבה מאוד, מאוד אותיות אדם, קשור לאדם קדמון, וזה גם מה שאומרים בה, פרק הזה בתהילים, חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים עולם ועד, אומרים, השם בעוזך ישמח מלך וישועתך מה יגל מאוד. מאוד זה עניין של משיח. ולכן נקרא וגבה מאוד על מלך המשיח בישעיהו. ולכן נקרא מלך, והוא נקרא מלך בעצם. למעלה ממדרגת ההתנסות על העם, אל המלך בעצם, אפילו על נשמות הגבוהות, נשמות של הצילות, הוא גם כן נקרא מלך, ולכן מלך המשיח עתיד ללמד תורה את כל העם כולו, אפילו את אברהם, יצחק ויעקב. ובדור השביעי ניתן לנו הכוח להיוולד מחדש, בכל רגע ורגע, שנקודת העניינים בעבודה, שצריך להתחיל אצלנו עולם חדש, עולם חדש בלימוד התורה, עולם חדש בקיום המצוות ועולם חדש בעבודת התשובה, שהעסק בכל העניינים של הפצת המעיינות, פנימיות התורה החוצה ומלאה הארץ דעה את השם, שזה יעשה מתוך חיות חדשה, זה אמיתית העניין הלידה, וזה גאולה פרטית באופן מחודש, שכל מי שמסתכל יראה עליו עולם חדש, יהודי חדש, עם מחשבה, דיבור ומעשה חדשים, שיהיה בבחינת בריאה חדשה, בדוגמת יש מאין ובדוגמת לידה. כמו שאומרים על רב זיירה, שתלמוד ירושלמי שלו היה שלא בערך בכלל לגבי כל תלמוד בבלי שלו. אנחנו נמצאים בזמן של דורמיטה, שהקדוש ברוך הוא לפני אלפי שנים הרדים את האדם הראשון ויפל עליו תרדמה. למה? כדי שאחר כך תהיה לידה מחדש כביכול, שיהיה הולדת הולדות בגאולה האמיתית והשלמה. וזה עכשיו נמצאים בזמן של הסתלקות, כדי שיהיה את העניין של לידה מחדש, שיהיה בבחינת בורא ניב שפתיים, לברוא את העולם שלנו, שיהיה בבחינת עולם חדש, להיות חדורים
בעניינים של גאולה ומשיח, לדעת את האמת שהעולם עצמו לא חסר, כי מלאה הארץ דעה את השם, וזה בבחינת פנימיות הנשמה, עצם הנשמה שמגיע לה עצם שלמעלה, שזה פנימיות עתיק, ומפנימיות עתיק נמשכת המשכה חדשה בתורה, שזה העניין של תורה חדשה מאיתי תצא, תורתו של משיח, ומהתורה עצמה נהיית המשכה חדשה בעולם, כי היית בזוהר, הסתכל באורייתא וברא עלמא, שהתורה היא בעל הבית על העולם, על מציאות העולם, על מציאות הרפואה, על חוכמת הרפואה, על יכולת הרפואה, וכל העניינים, ברית קרותה לשפתיים, על ידי דיבורים טובים, מעשים טובים, מחשבות טובות, כביכול גוזרים על העולם, שכל כולו יהיה בטוב הנראה והנגלה, והפסוק אומר, כי ימי צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, הניסי ניסים של הגאולה האמיתית והשלמה, יהיו דומים לניסים של יציאת מצרים, שאז היו ניסים ונפלאות, למעלה מדרך הטבע לגמרי, ויותר מזה, על פי הפירוש הידוע, שיהיו ניסי הגאולה השלמה עוד יותר גדולים מהניסים שהיו ביציאת מצרים, עד שזה נקרא נפלאות בהשוואה לניסים שהיו לעם ישראל ביציאת מצרים, שזה יהיה באופן של שמחה, באופן של טוב הנראה והנגלה, לא באופן שיברחו מהרע, אלא באופן של נחת ובשלום, כי בשמחה תצאו ובשלום תובלון, וזה לא רק שזה יהיה בניסים גדולים יותר מהניסים של יציאת מצרים, אלא זה יהיה באופן של אראינו נפלאות, זה יהיה באופן של ראייה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אראה לכם נפלאות, אני אראה לכם עם ישראל את ה... עניינים באופן שלא תצטרכו להתבונן בזה, אתם תראו שזה נפלאות יותר גדולות ממה שהיה ביציאת מצרים, עד כדי כך שאומרו נפלאות זה נון פלאות, זה עוד הרבה יותר מפלא בלשון יחיד, והרבה יותר מפלאות בלשון רבים, אלא נון פלאות, ובפרט בשנת תשפ"א, תשנת פלאות הראינו. ואנחנו בפרשת צו, חז"ל אומרים, אין צו אלא לשון זירוז מיד ולדורות, זריזות של צו מיד, עם כל הפירושים של במיד, ולדורות, זה נתינת כוח, מכוח הבלתי מוגבל של הקדוש ברוך הוא, שהוא מעניק לנו מיד, וגם לדורות, גם בעתיד, הולך ומוסיף מחיל אל חיל, ומיד זה מראה שאין שום הפרעה, אין שום עיכוב, העניין קיים ורק צריך לגלות אותו בכל צד ופינה, ולדורות זה עניין קבוע שיהיה באופן של זריזות, הולך מחיל אל חיל, וכל אחד ואחת מעם ישראל מתברכים בברכותיו של בעל יום ההולדת, בעניינו של בעל יום ההולדת, שזה הגאולה האמיתית והשלמה, להמשיך את השכינה בארץ, והי נועם השם אלוקינו עלינו, שזה באופן של נועם, באופן של שמחה ותענוג, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, זה עניינו של מלך המשיח, גואל ראשון וגואל אחרון, שהשכינה שורה בו, ובכל ענייניו, עד במעשה ידיו, ועד בסוף מעשה בחלקו בעולם, וזה נעשה מתוך שמחה וטוב לבב, והכנה אמיתית לגילוי ולבניין בית המקדש השלישי, שיהיה בניין נצחי, מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא. מה שכתוב בזוהר בחלק א', בניין הדקוד שבריחו, לכן זה יהיה גם בניין נצחי וגלות וגאולה נצחית שאין אחרי הגלות, מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, מקדש עד ניכוננו ידיך, כמו שאומרים בכל יום כהכנה לתפילה בסוף פסוקי דזמרה, וזה יהיה בפועל ממש בגאולה האמיתית והשלמה, חג הפסח כשר ושמח, חג של חירות אמיתית מתוך שמחה וטוב לבב בגאולה האמיתית והשלמה.